הבנו שצריך לעשות חשיבה מחודשת, מה אנחנו עושים הלאה. היו שתי אופציות. אחת, שיפוץ. בא לנו שיפוץ? לא בא לנו שיפוץ. לא בא לנו שיפוץ. אז התחלנו לחפש. חיפשנו דירה רגילה, חיפשנו בית יפה. משהו שמתאים ליכולות שלנו. ושמענו שיש פה מין דבר כזה. וזה נשמע מפתה. אבל אמרו דיור מוגן. אני אמר לך, אני לדיור מוגן לא הולכת. נכון. יש פה בריכה ויש פה ג'קוזי. והעיצוב הוא עכשווי, מודרני, עם מטבח והכל מטוקטק והמילה האחרונה. וזה הכי לא דיור מוגן. גם חיפשנו מקום שאנחנו יכולים להגיע, עוד צעירים, וביחד. שנוכל באמת באמת ליהנות מכל הפסיליטיז שיש במקום הזה. מהבריכה, מהחוגים, מהפעילויות. מהשכנים. ומהחברה. זה כמו לגור בחופשה אחת גדולה. בריזורט. הכי לא מרגיש חיי יום יום.